יש מהות מוחלטת, יש מהות יחסית. הבנת? כן. זאת בעצם התשובה. מה הבנת? ראיתי לך, פתח תגיד לי אם דרכו הבנת התשובה. יש שני מהות. יש מהות מוחלטת, ויש מהות יחסית. כאילו במהות היחסית זה יכול, התשובה יכולה להיות מהות והפוך. המהות היחסית. יש מהות מוחלטת, שאם אתה שם אותה ליד כל דבר אחר, הם צורה והיא מהות. לא משנה מה, זאת המהות, היא המחויב. זאת אומרת, יש מהות אחת ויחידה, שהיא המהות של הכל, ולא משנה מה תשים לידה, הוא יהיה תמיד צורה והיא תמיד תשאר מהות. אבל מתוך כל שאר הצורות, אז בעצם כמה מהויות מוחלטות יש לנו אחת, כמה צורות יש לנו לסוף. עכשיו, בתוך אינסוף צורות האלה, כאשר אתה מנסה להגיד בתוכה מה המהות ומה הצורה, עכשיו זה כבר מהויות יחסיות. זאת אומרת, ביחס למשהו מסוים, זאת המהות וזה הצורה. ואז מה זה אומר לי? אז מה זה אומר בעצם? שאין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. זאת אומרת, זה הכל ביחס לנקודת ייחוס. אתה צריך להגיד מה נקודת הייחוס, וביחס אליה, מה יותר מהותי, המילים או המנגינה. זאת אומרת, יש מהות אחת מוחלטת שהיא אבסולוטית ולא משנה מה, היא המהות. מה זה המהות הזאת? שאין הבדל בין שלהם. מה זה אומר? מי יודע. אוקיי, עכשיו. וכל שאר הדברים שהם בעצם צורות, הם בעצם צורות. אז כשאתה מנסה לומר מה המהות ומה הצורה, פה זה כבר לא מדע מדויק. זאת אומרת, זה תמיד ביחס למשהו. וכשאתה שואל מה יותר, מה המהות, המילים או המנגינה, תשובה הם שווי ערך, זה שתי צורות. אפשר להגיד שזה שתי, התשובה, אפשר להגיד שזה שתי צורות, או שתי מהויות, זאת אומרת, להגיד שזה שתי צורות ושתי מהויות זה בעצם להגיד אותו דבר, אוקיי? כי להגיד שהם שווי ערך, או להגיד שאחד מהם יותר מהותי מהשני, אבל זה ביחס למשהו שלישי. זאת אומרת, אם אתה מסתכל עליהם בפני עצמם, זה הם שווי ערך, כי שניהם לא מוחלטים, אתה יודע, מהות המציאות היא לא המילים של השיר והיא לא המנגינה של השיר. אבל אם אתה מסתכל עליהם ביחס למשהו שלישי, אז אתה יכול להגיד מה יותר מקרב אותנו למהות הגדולה יותר משתיהם. זאת אומרת, מילים של שיר הם לא מהות מוחלטת, צורה ומנגינה היא גם לא מהות מוחלטת. אתה צריך לקחת משהו שלישי, וביחס אליו, לראות מה יותר מהותי. מהות זה ביחס למשהו אחר, ביחס לתכלית שלהם, לשורש שלהם. על ביחס לשלישי? נגיד מי שישאל אותך, מה אני אעשה? אני כופף ו... אני אשנה את המילים שיתאים למנגינה? לא, אל תכופף כלום. הוא שואל, מה אני אתרכז יותר במילים המנגינה? כן. תשובה, מה אתה רוצה להשיג? אם אתה רוצה להשיג, תגדיר מה אתה רוצה להשיג. מה זה תגדיר מה אתה רוצה להשיג? תגדיר מה המהות של, של, של ההתרכזות. מה נתרכז יותר במנגינה או במילים? לדוגמה, מה חשוב, מה עדיף? לשמוע שיר בעברית שאני מבין אותו ואני לא אוהב את המנגינה, או לשמוע שיר באנגלית שאני לא מבין אותו ואוהב את המנגינה? מה המהות? שוב, מה אתה רוצה להשיג? אם הוא יגיד, אני רוצה להשיג X משהו, אז בוא נבדוק מה יותר מקרב אותך ל-X הזה. אם נאמר שגם המילים וגם המנגינה מקרבים אותך באותו מידה, אז שתיהן צורות. ואם נאמר שאחד מקרב יותר מאשר אני לך, אתה יודע, למה אתה מתרכז במילים? תתרכז במנגינה, זה המהות. זה המהות ביחס למטרה אחרת בכלל. וכל המהויות הן מהויות ביחס למהות הראשונה. באמת יש מהות אחת שהיא אבסולוטית, וכל דבר שאומרים שהוא מהות זה כפי כמה שהוא מקרב אותך למהות הראשונה בכולם. זאת אומרת, שום דבר בפני עצמו הוא לא יותר מהותי ממשהו אחר. זה תמיד ביחס למשהו אחר. חוץ מדבר אחד שהוא קיים בלי יחסיות לשום דבר אחר. כל דבר שקיים הוא קיים ביחס למשהו. להגיד יש פה כוס זה ביחס למשהו שאחר. יש דבר שהוא קיים בלי שהוא ביחסיות לשום דבר אחר. מהו? אי אפשר להגיד מהו, כי אם נגיד מהו, אז הוא ביחס למשהו אחר. זאת אומרת, כדי להגיד מהו,
אומרת שיש משהו שהוא לא, אז הוא קיים ביחס למשהו אחר, אבל הוא ממלא את הכל, הוא ממלא את הכל, אז הוא לא ביחס לשום דבר, אי אפשר להגדיר אותו. ולכן מה התשובה? שהמילים או המנגינה, לאור המטרה אנחנו, קודם כל באופן עקרוני שניהם צורות. באופן עקרוני. לא. מבחינה מהותית. לא. באופן יחסי, אם נאמר שיש מהות אחת, אז שתיהן צורות. גם זה יחסי. גם לומר ששתיהן צורות, גם זה יחסי. כי אם נאמר שיש מהות אחת, ואם אין מהות אחת, ואם גם המהות הראשונה היא צורה, אז אולי הכל מהות. כי אם נאמר שאין מהות ראשונה, זה לא שהכל מהות. לא משנה מה אתה אומר, תזכור שזה יחסי. כי אם נאמר שאין מהות אחת ראשונה, אז יכול להיות שהכל זה צורות, או שהכל זה מהויות, או שאין לבדי בכלל מהות לצורה, אין מהות ראשונה. בשורה התחתונה, כשאתה שומע שיר, מה אתה צריך להתרכז יותר במילים, אבל נגיד, מה חשוב יותר? זה בדיוק לאור המטרה של שמיעת השיר, לא? אם נגיד, אני לא נדרוש, אתה צריך לדוגע מילים, אבל רק יפה יותר. מה שבעצם הבנת פה, זה שהמושג מהות הוא לא מושג מוחלט. אני אגיד לך משהו, גם המילה צורה היא לא מוחלטת, כי יש צורה יחסית ויש צורה מוחלטת. מה זה צורה מוחלטת? צורה מוחלטת, לדוגמה, זה צורה מוחלטת. מה זה צורה יחסית? המהות של כל המציאות באופן יחסי גם היא צורה. תבנת מה אמרתי עכשיו? יש את המהות המוחלטת, שזה המהות, האינסוף. יש את הצורה המוחלטת שזה כל השאר, כל אחת משאר, כל דבר שהוא לא אינסוף הוא צורה, באופן מוחלט הוא צורה. ובאופן יחסי אתה יכול לקחת כל דבר ולהגיד שהוא מהות, וכל דבר אתה יכול להגיד שהוא צורה. זאת אומרת, כל דבר שהוא לא אינסופי הוא צורה, הוא באופן מוחלט. אבל באופן יחסי גם האינסוף הוא צורה. כי יש משהו שהוא לא, אז הוא גם צורה. תסביר. כאילו, גם המהות, כי אפשר לבוא לחלק, נגיד, יש את המהות הראשונה, ויש את הצורה המוחלטת, נגיד, דבר מסוים, בצורה. באופן מוחלט או צורה? באופן מוחלט או צורה. באופן יחסי, אתה יכול להגיד שהוא המהות של כל שאר הצורות. לא, יש את צורות מסוימות. באופן יחסי, אתה יכול להגיד, באופן יחסי, אתה יכול לקחת כל צורה, ולהגיד שהיא המהות של כל המציאות, כולל של המהות הראשונה של כל המהויות. איך אני יכול להגיד את זה? מה הגיון לזה? יש היגיון. כל דבר שהגיון. וזה אפילו לא נוגד את השכל. זה כמעט לא נוגד את השכל. גם להגיד שיש מהות אחת זה נוגד את השכל. תסתכל. יש בליקוטי מורן... יש בליקוטי מורן כתוב, אמצעות הדעה על מהיך. אתה מכיר את זה? לא. איך אמצעות? אמצעות דאלמה היכה. איפה אמצע העולם? אז הוא אמר להם פה. אמרו לו, מי אמר שזה פה? אז הוא אמר להם, תביאו חבל, אתם תדעו, תראו שזה פה. אתה יכול להוכיח שזה לא פה? אני אומר, איפה אמצע העולם? פה. אמר שזה פה, אולי זה שם. מה, תיקח חבל, תמדוד, תראה שזה פה, יוצא האמצע. עכשיו, מה זאת אומרת? שכל מקום הוא אמצע העולם. אתה מבין? עכשיו, מה זה נקרא? מה זה אומר? זה אומר בעצם... תתרכז טוב טוב, בוא אני אצייר לך את זה. בוא אני אצייר לך את זה. מסתכל, יש. תראה, בסדר, פה. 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 תחליט. לא, לא משנה, לא מתיקה. בסדר, מה זה משנה חצי אור? טוב, תסתכל, תראה, יש לנו צורות. צורות. קוראים, מה קוראים אותם נפרדות? יש לנו מהות. מה קוראים אותה? אחדות. לזה קוראים אינסוף, לזה קוראים צמצומים. פה יש ריבוי, פה יש אחדות. אחד. עכשיו תסתכל. זה נקרא מהות מוחלטת. כל אחת מהישויות שפה, כל אחת מהישויות, נקראת צורה מוחלטת. עד כאן אמנו? כן. יפה.
עכשיו תתרכז טוב טוב. אם אני מסתיר את זה, אז בתוך זה אני מתחיל לשחק מהות צורה, מהות צורה, מהות צורה. כל מיני נקודות ייחוס. עכשיו תסתכל, אם אני מסתיר את זה, אז המהות והצורה הם פה. עכשיו מה זה אומר? תראה. אני יכול לעשות מקיף כזה, לעשות מקיף, מקיף, ואז תסתכל. אפשר להגיד שזה המהות של הכל, זה המהות של הכל, וזה צורות. עכשיו, אבל, אם אני מקיף אותם, אז אפשר להגיד שגם זה צורה הרי. ביחס למקיף. נכון. אתה להגיד, אפשר להגיד לא. המהות היא בכלל צורה של סך כל הצורות שמחוברות אחת לשנייה. אתה יודע איך נגרית המהות? כל הצורות שמחוברות אחת לשנייה הם המהות. זאת אומרת, אתה יכול להגיד שהמהות היא מחויבת. אתה יכול להגיד, לא, המהות היא לא מחויבת. המהות היא החיבור של כל האפשרויות. אבל היא כשעצמה אין לה שום קיום בכלל. היא רק ביחס לצורות. זאת אומרת, אתה יכול להגיד שהקיום של המהות הוא רק בזכות הצורות. זאת אומרת, אפשר להגיד שהצורות הן המהות של המהות. מה שאתה מגדיר כאינסוף הוא בכלל צורה של חיבור הצורות. עכשיו, מה זה קשור לאמצעות הדל מהיך? רגע, שנייה, אבל, כן. אבל למה זה קשור לזה שיש עוד מקיף? זה דמיוני, המקיף. לא, המקיף, אני שמתי מקיף כדי שתבין שזה ביחס לזה. תראה, בדרך כלל אומרים שזה המקיף של זה. בדרך כלל נכון, אומרים נכון. שיש לנו נפרדות. נכון. והמקיף הוא אינסוף. נכון. אז הוא אומר, זה המהות שלו, הוא ממלא אותו וסובב אותו. אפשר להגיד, לא נכון. יש לנו מקיף לשניהם. אז אתה אומר, זה ביחס לזה. בדרך כלל כשאומרים שהנפרדות, שהאין סוף מקיף את הנפרדות, את הצמצום, את החלל הפנוי, אז ממילא כבר, הבן אדם אומר, אין סוף זה מוחלט. אין סוף, מוחלט. לא נכון, יש משהו שהוא לא. זה החלל הפנוי. הצמצום זה משהו שהוא לא אינסוף. זאת אומרת שגם האינסוף הוא רק צורה, כי יש לו סוף. מה הסוף של האינסוף? החלל. הסוף. החלל. זה לא באמת אינסוף. אם אתה פה, זה אומר שזהו, מה ההוכחה שאין אלוהים ראשון יחיד ומוחלט? שאתה. זה שאתה פה זה הוכחה. תראה, אתה אומר לרב כזה דבר, יש לי הוכחה שאין אלוהים. או שאני אלוהים, או שאין אלוהים. אך יכול להיות. כי או שהכל אלוהים, כי אם יש משהו שהוא לא אלוהים, זה אומר שיש משהו, זה לא יכול להיות אלוהים. אני קיים, כן, אז אין אלוהים. יחיד, אין סופי. איך זה קשור לעניין פה? כי מה שהרעיון אומר שהנפרדות היא צמצום של אין סוף. זאת אומרת, אין באמת אין סוף מוחלט. כי אם היה מוחלט, אז היה כולל, לא היה בכלל. לא היה מקום של החלל הפנוי. ולכן אין סוף באמת. באמת מסוים, שאני לא נכון, יש אין סוף. הוא ממלא אותך. מצד שני, הוא לא ממלא אותך. הוא יודע שאתה פה. אם הוא באמת היה ממלא אותך באופן אינסופי, הוא ממלא אותך באופן יחסי. הוא לא ממלא אותך באופן אינסופי. עכשיו, הרב יכול להוכיח, או השכל יכול להוכיח, אליעד אפילו יכול להוכיח, השכל יכול להוכיח, שיש מהות שממלאת את הכל. זה לא בא להוכיח. אבל השכל לא יכול להוכיח, או לא יכול להבין או לתפוס, שיש מהות שהיא ממלאת את הכל באופן מוחלט. כי אם היא ממלאת את הכל באופן מוחלט, איך יש עוד דברים חוץ ממנה? אבל אז משהו פה לא הגיוני. כי אם יש דברים חוץ ממנה, היא לא ממלאת את הכל באופן מוחלט. אבל מצד שני, מחויב שיש מהות אחת שממלאת את הכל. כי אם היא לא ממלאת את הכל, איך יש דברים? אז זה לא הגיוני כבר. ואם תבין את מה שאמרתי, תיגאל. אם תתעמק מה שאמרתי עכשיו ותבין את זה, נמוך שלך יתהפך והכל יהיה בסדר. אבל הנקודה אחת שאמרת קודם, שאפשר להגיד שהצורה היא מהוות המהות. זה לא הבנתי את זה פשוט. איך תגיד את זה? אפשר להגיד שהמהות היא ביטוי של הצורות. כשאתה אומר אין סוף, זאת אומרת, אתה יודע מה זה המהות? אין סוף. אבל אין סוף זה צמצום, זה אין סוף, זה צמצום של משהו. אין סוף זה צמצום. למה זה צמצום? הוא אין משהו.
הוא לא סוף, הוא אין סוף. מה הוא חסר? לא הבנתי, מה הוא חסר? את הצורות? כן, חסר את הצורות, הוא לא הצורות. עכשיו, איך זה קשור לאמצעות הדעה למאחר? כן. זה יותר מורכב כבר. זה לא רק להגיד שהמהות היא ביטוי של הצורות, זה בעצם להגיד שכל צורה היא השורש של כל הצורות ושל המהות. זה כבר דבר שהוא לא הגיוני, הוא גם לא הגיוני. הרעיון אומר שבסוף יש לנו ריבוי אלוהים, ריבוי אין סוף, שכל ישות היא גם אין סוף, גם פה, גם שם, מהיבט מסוים, כל צורה היא בעצם מהות אינסופית, שזה לא הגיוני, כי היא צורה, היא לא אינסופית. אף על פי כן. אתה עבדת בערך. עכשיו, אני רוצה להוסיף לך עוד משהו בעניין הזה של אינסוף ונפרדות וצמצום. תקשיב, יש בעיקרון שני סוגים של אינסוף. יש אינסוף ויש אינסוף אינסוף. עכשיו תתרכז טוב טוב. אני לא אמרתי את זה נכון, לא פעם. יש שני סוגים של אינסוף, יש אינסוף רגיל ויש אינסוף מוחלט. עכשיו יש בפיזיקה, כל מיני פיזיקאים חכמים במרכאות כפולות וחובלות, שהם מוכיחים לך שיש פרדוקסים של אינסוף, אינסוף, יש שני אינסוף, כל מיני קשקושים וסיפורים. בעיקרון, בשכל האנושי אינסוף יש רק אחד. עכשיו תקשיב, אלוהים, מצד הגדרתו, הוא שלם בתכלית השלמות. הוא אין סוף בתכלית אינסופיות. הוא אחד בתכלית האחדות. כי אם תאמר שהוא אחד, אבל לא בתכלית, אז הוא כבר לא אחד. אתה יודע מה אני מדבר? מכיר את הנושאים, את הנושאים האלה? מה שאני בעצם בא לומר, שאפשר להוכיח שיש אלוהים אחד. אבל אפשר להוכיח שאין אלוהים אחד בתכלית האחדות. אפשר להוכיח שיש אלוהים אינסופי שמקיף את הכל. מה בא להוכיח? משהו מקיף את הכל. אבל אפשר להוכיח שהוא לא מקיף את הכל באופן אינסופי. הוכחה, יש צמצומים. ומאחר שהוא לא מקיף את הכל באופן אינסופי, לכן הוא לא אחד בתכלית האחדות, הוא לא שלם בתכלית השלמות, ולכן הוא לא אלוהים. באתי בעצם להגיד שכל פעם שמדברים איתך על נושא של אינסוף, תבדוק האם יש לו ביטוי של אינסוף, או שהוא אינסוף מוחלט. גם באין סוף יש לנו סוגים של מסוף. מה עם השתי הסוגים? לא יודעת שתי הסוגים. יש סוג אחד ש... לדוגמה, המקום. מה הגודל שלו? אין סופי. אז איך אני פה? איך הזמן? תראה, המקום הוא אין סופי? כן, הזמן הוא אין סופי? אז איך זה יכול להיות? אם המקום הוא אין סופי, איך הזמן? אם הזמן הוא סופי, איך יש מקום? הרי הם סופיים, הם לא אותו דבר. מקום וזמן זה אותו דבר? מקום, זמן, אותו דבר? לא אותו דבר, אבל איך יכול להיות? אם המקום הוא אינסופי והזמן הוא אינסופי, אז איך יכול להיות שיש לנו שניים? תשובה? במימד מסוים. בהיבט מסוים הוא אינסופי, בהיבט אחר הוא לא אינסופי. טוב, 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 תתרכז בזה. הרבה פעמים מנסים לדבר על אינסוף, ויש כמה סוגים של אינסוף. יש אינסוף מוחלט. מה זה אינסוף המוחלט? מה שמקיף את הזמן והמקום. הוא אינסוף מוחלט, למה? כי אין לו עוד דבר לידו. איך קוראים למה שמקיף את הזמן המקום? כלום. אבל גם הכלום הוא אינסוף מוחלט. למה? כי הוא לא הכל, כי יש גם משהו. אז מה אינסוף המוחלט? אין הבדל בין שניהם. אבל זה גם כן לא נכון, כי יש את ההפך שלו, שיש הבדל בין שניהם. אז מה אינסוף שלו? שאין הבדל בין יש הבדל, אין הבדל. מה זה? לא נכון, יש... באתי להגיד שתמיד כשמדברים על אינסוף, תנסה להתבונן האם זה מוחלט או יחסי. כאילו, גם אם מוכיחים לך שמשהו הוא אין סוף, תבדוק, האם זה רק אין סוף, או שזה גם אין סוף? האם זה אין סוף בתכלית האינסופיות, או שזה אין סוף באופן יחסי, לא הוא אין סוף. דוגמה, כמה זמן עבר מעכשיו? כמה זמן עבר מתחילת הזמן עד עכשיו? אין סוף. כמה זמן יש מעכשיו עד סוף הזמן? אין סוף, נכון? לא. אבל זה יכול להיות.
אפשר לעבור אין סוף? אפשר להיות אחרי אין סוף? לא. כמה זמן עבר מהתחלת הזמן עד עכשיו? כמה זמן? אין סוף. איך יכול להיות אין סוף? עוד אי אפשר לעבור אין סוף. תשובה, לא עבר אין סוף זמן. עבר אין סוף פחות הזמן שעוד לא עבר. כמה זמן? אי אפשר להגדיר אותו, כי זה להגדיר בין סוף ושני הפכים. אבל ברמה העקרונית יש סוגים של אין סוף. ביחס ליחידת זמן מוגדרת, הוא נקרא אין סוף, אבל הוא לא באמת אין סוף, כי הוא לא מקיף את כל הזמן. ביחס לשבוע, הזמן שעבר מתחילת הזמן,